אל עזר. עוקר. נחניאל, אל כשאתה שוב נרדם! לא נרדם, סתם, אתה יודע מה, הנה אני קם, בסדר? הנה, קמתי, לא ישן, לא כלום, הנה, אתה יודע מה, הנה, אני אפילו אקפיץ כדור שיגרום לי להישאר ערני, בסדר? נו, תמשיך, תמשיך, אני איתך. אלישע, זה בלתי חוקי בעליל, שאתה תכדרר בזמן שאתה אמור להקשיב לי. תאמין לי, הכדרור הזה גורם לי להקשבה יותר טובה. בוא נתמסר איתך, אתה תראה שגם הלימוד שלך יהיה הרבה יותר טוב. אלישע, אתה כרגע מפר הליכי למידה. לא, זה גורם לי להקשיב לך יותר טוב, קבל. זכאי, הכל בסדר? זכאי? זכאי? אני ממש מצטער שפגעתי לך עם הכדור בראש, ממש. מה, אולי תקום ונחזור לשנן לחידון? זכאי? אתה בסדר? מי אתה? מה זאת אומרת? אני יודע מי אתה. אתה אבא שלי. אבוש, אני אוהב אותך, אבוש. איזה אבא, מה אבא, על מה אתה מדבר? אבוש, שעה 50 שקל. אני לא, מה עשיתי? אני אוהב אותך.